שלום, הנושא הוא חלבונים. אני רוצה להגדיר לכם לגבי חלבון, סוג החלבון, ולמה לרכוש חלבון שהוא למעשה יכול לגרום לכם לתוצאה מהירה יותר. נכון להיום, כדי לאכול כמויות של חלבונים שהיא מתאימה לצרכים לפי נוסחה רפואית, אנחנו אמורים לאכול בין 4 ל-5 ארוחות ביום. זה מאוד קשה להחזיק את זה, מאוד קשה ביום יום להגיע לתוצאה הזו. חברת סייטק היא אחת החברות המובילות שלמעשה מייצרת חלבון באירופה, חלבון כשר, חלבון איכותי מאוד, חלבון שמתפרק בצורה מהירה ללא גושים, עם ספיגות מהירות, כל חומצות האמינו. יש שם תגבור של גלוטמין, שזו החומצה האמינית בונה שריר, והיא יוצרת אחריות למנוע קטבוליזם, פירוק שריר. אני יכול להמליץ לכם בלב רחב שיש שם 3 טעמים שכל טעם הוא לצורך העניין טעם מדהים, טעם שאתה יכול להתחבר אליו ללא תופעות לוואי. ואם תכנסו לאתר ותבקשו ממני לגרום לכם לדעת בצורה מדויקת מה כמות החלבון שאתם צריכים לקחת כדי לא ליצור עומס על הכליות, כדי לקבל אפקט מקסימלי של בניית שרירים, וכדי לא לבזבז הרבה מאוד כסף ולקנות דברים שלא מתאימים לצרכים, אני אשמח אם תעשו את זה. חברת סייטק מחזיקה נכון להיום ארסנל של 22 מוצרים שמתאימה לכל הצרכים של כל ספורטאי, מרוכבי אופניים עד למפתחי הגוף. אני מחכה לכם, תכנסו לאתר ותהנו מאיתנו. תודה.